אני באה בתחום הביולוגיה, פרסיה. אז כמורה לביולוגיה ומורה לביולוגיה, אם קרה משהו בשנים האחרונות, קצצו לנו את הרגליים ואת הידיים, אנחנו לא יוצאים לסיורים כמעט, אנחנו לא מראים לילדים את השטח, וזה מי שבאמת בא מתחום הביולוגיה. אני לא הלכתי להיות מורה לביולוגיה בגלל זה. זאת אומרת, אני חושבת שאני מורה לביולוגיה, אני חושבת שרוב המורים לביולוגיה, בכל מקרה בבית ספר שלי, אהבת הארץ, אהבת האדמה, בעלי חיים. אני בחרתי את המקום שאני הולכת ללמוד בביולוגיה בגלל איפה שנותנים דגש, והרגו לנו את הסיורים. פשוט הרגו לנו, נתנו לנו ידע, אנחנו צריכים ללמד, צריך להגיש לילדים לבגרות. השאירו לנו יחידה אחת לעשות ביוחקר. זה מה שהשאירו לנו, ואת השאר זה הכל תיאורטי. ואני, בגלל העניין של התקשוב, כבר איך שנכנסתי לחטיבת הביניים, החלטתי להעלות את זה לחטיבה העליונה. אצלי, האתר מקצוע, אצלנו במגמה, האתר מקצוע הוא המחברת של התלמידים. מה זאת אומרת? האתר מחברת לכל הנושאי לימוד שאנחנו אמורים להגיש לבגרות. הוא מתעדכן על בסיס, אתם רואים אפילו, אנחנו נתח מה שלנו לתרגל ולתרגל דרך אתר מתח, כל הזמן אנחנו מעדכנים אותו. סתם אני אתן לכם דוגמה קטנה במחברת, רגע, זו רבייה. בהובלה בצמחים, אני אמרתי להם שיש סרטון שהוא שווה 1,000 מילים, שכשהייתי צריכה ללמד אותם מה זה הובלה בצמחים, אז אני לימדתי אותם דרך הסרטון הזה שהוא דקה, שבעצם הילדים אמרו, מה את מדברת איתנו? מה זה הובלה בצמחים? אנחנו מכירים, הובלה בבעלי חיים, דם, זה מה זה צמחים? ואז בדקה הראיתי להם סרטון שכמו שאמרתי, אין לי, במחברת אני לא יכולה להשתולל את הסרטון הזה, אבל זאת המחברת שלהם, האתר מקצוע שלנו הוא המחברת שלהם. שתקתי להם את הסרטון הזה, שני צבעים, הם מכניסים מפרידים, כמו שאתם רואים, הציפורן הזאת מפרדת. וזאת התוצאה. ובעצם בתוצאה הזאת, זהו, ובזה סיימתי את הנושא, חבר'ה. עכשיו, אתם חושבים, אני לא צוחקת. אמרתי להם, אוקיי, מי שמעביר מלמעלה למטה, זה שאיפה מלמטה למעלה את המים, זה עצה. גמרנו, הם זוכרים, חי האדום, מה שהאדום והלבן, זה הסרטון הזה, זה המים, נכון? גמרתי. אני גמרתי. ואני חושבת שבמחברת הזאת, שאני הרכבתי באתר, הם נכנסים, יש פה כל מיני, כל הזמן אני מעדכנת, כל פעם אנחנו מעבדות, סתם הביוחקר שהסיור שתול בפנים, תמונות מהסיור, מה קורה כאן למטה, כל מה צריך לעשות בדוח, עם כל השאלות, עם הכל מסודר, שאין אצלי דפים, אין דבר כזה, לא ציימתי דף אחד. הכל בתוך המחברת הזאת, זה האתר, הוא פתוח, הוא ציבורי, רונית, כמעט הכל אצלנו ציבורי. אני מודה, יש חלקים סגורים. עכשיו, זה לא בגלל רגינה, וזה לא בגלל, זה אצלנו, בגלל המורים. קשה להם להשתחרר. מי שרוצה, לא בטוח שאני רוצה שיראו. אני רק רוצה לשאול שאלה, איפה הילדים כותבים? במחברות, בחטיבת ביניים במחברות. מחברות מחברת, לא, זה השלב הבא שלך. ה-OneNote, אני צריכה לשלוט בזה, זה שלב שאני צריכה לעבור, אבל אנחנו בביולוגיה, אני עובדת בבלוגים. אני מתעדת את זה בפורטפוליו. גם בגוגל סייט את יכולה לעשות. אנחנו עובדים הרבה בשיתופי בחטיבה העליונה, אבל אני אראה לכם שיעור קטן שעשיתי. הייתי צריכה ללמד את הנושא הזה, התאמת אורגניזמים למחסור במים. עכשיו יש דף מעולה, כל ההתאמות, פיזיולוגיות, ביוכימיות, מה זה דף? חבל על הזמן, מעולה. ככה אי אפשר ללמוד. אתם הולכים, נתתי להם, אמרתי להם, אוקיי, מה שאתם עושים, אתם הולכים למאמר הזה על הגמל, לוקחים פרט. הגמל, איך הוא מתמודד עם מחסור במים, יש לו התאמות מכל הסוגים, תלמדו דרכו את ההתאמות, אתם תזכרו אחר כך מה זה התאמה פיזיולוגית, מה זה התאמה מבנית ומה זה התאמה ביוכימית.
ומה זה התנהגותית? כשהגמל לא פעיל ביום, הוא הולך לשבת מתחת לעץ תמר שהוא מצא במדבר, או ליד איזשהו מאגר מים, אתם תזכרו את זה דרך הגמל. וככה נוהגים רוב בעלי החיים. והדבר הנוסף, זה כמו שאתם רואים, פשוט לקחתי גם מצגת וגם צמח, ומגזין של עולם צמחים. שתלתי להם את המאמר המקוון, זאת אומרת זה עם קישור אינטרנטי, וביקשתי מהם לעשות טבלה, ועשיתי טבלה שיתופית, והם כל אחד היה צריך לתוך הטבלה השיתופית הזאת, היה צריך לבחור פרח, להכניס את התמונה שלו ולספר על ההתאמות שלו. יצא בעצם כיתה 20 תלמידים, יצאו 20 פרחים בערך. כל ילד הכיר יותר מפרח אחד. לא הייתי צריכה לצאת לשדה. להגיד לכם שזה סיפק אותי לא, אבל זה הרבה יותר, זה הופך את השיעור להרבה יותר מוחשי, ואני שמחה שאני לא נתקלת בתלמידים שלא יודעים מה זה סביון, שגם בזה נתקלתי, וזה יכול להרוג אותי, אני לא יודעת חסי מה זה עושה לך, אבל אותי זה הורג. אותי זה הורג, אני קשה לי לשמוע ילדים שלא יודעים מה זה סביון. יש דברים שהורגים את המורים למתמטיקה ויש דברים שהורגים את המורים לביולוגיה. מה התובנות שלי? התובנות שלי קודם כל, הרבה פעמים בביולוגיה, ללכת מהפרט אל הכלל, לקחת את הגמל, להפוך אותו להיות השיעור, וממנו לצאת להתאמות. אני חושבת שזה, אני רואה, במבחנים, אני רואה מה בסוף הילדים זוכרים ומה לא. או שזה ילד אחד קם במבחן ואומר לי, זה הגמל שאמרת שהוא על עצמו. כן. אוקיי? והשותפות ללמידה, כל תלמיד יש לו רובריקה בטבלה. זה אומר שכל תלמיד עשה. אין דבר כזה חלם. לא הסתכל על הבגדים מה לבשתי היום. הוא עשה, הוא ממש עשה. אנחנו מסתכלים על הילדים, אני יודעת מה הוא עכשיו קלט, מה הוא לא קלט. אני מסכמת את הכל. יש לי טבלה שיתופית שבה בעצם כל ילד ב10 דקות אחרונות שם את כל החומרים שלו. את כל מה ואז נוצרה לי טבלה כיתתית, אני ב10 דקות, אחרי שכולם סיימו, מסכמת את כל הטבלה, תשימו לב, חוזר על עצמם קוצים. איפה חוזר על עצמו קוצים? תשימו לב, איזה דרך הפריה, איזה דרך האבקה. יש המון חומרים ברשת שהילדים לא יודעים להגיע אליהם, כמו הכתב עת הזה. כתב עת מקסים, שיש בו יופי של תמונות. אני לא יודעת להגיד לכם אם הילדים יגיעו לשם עוד פעם, אבל אני חשפתי אותם, והם לא, ואני אומרת, זרקתי משהו, אולי מישהו בכיתה, 20 תלמידים האלה, פריק לצמחים כמוני. אולי, לא בטוח. זמן. כן, בפעם הראשונה, השנייה, השלישית, אני כבר 4 שנים בכתום, אני מתחילת השנה החמישית, אני יכולה גם היום להכין שיעור בשעה. פחות משעה. זה לוקח זמן, אבל אנחנו עובדים בצוות, צוות הביולוגיה והמדעים עובדים מאוד חזק, לכן אנחנו מחלקות את החומרים בינינו, כל אחת מכינה יחידה, ויש לנו מאגר מאוד גדול. אנחנו עובדים גם עם ספרים דיגיטליים של מטח, אז גם שם אנחנו שוקלים חלק מהפעילויות שלנו. זה משהו ששכחתי להגיד שאין לנו ספרים. בכיתה ז' וח' אין ספרי לימוד, הילדים לומדים רק עם ספרים דיגיטליים. כל החום, זה הכלי העבודה של הילד, זה הספרים הדיגיטליים, המחשב והמורה. תודה.